לעולם לא ציווה הקדוש ברוך הוא משהו שבני אדם לא מסוגל לקיים אותו. אם אישה באה ואומרת לי, אני לא מסוגל לשים מטפחת, דיברת לשון הרע לבורא יתברך. אני לא מסוגל להניח תפילין, דיברת לשון הרע לבורא יתברך. מה זה אני לא מסוגל לשים מטפחת? אני לא מסוגל ללכת צנוע, דיברת לשון הרע לבורא יתברך, מה זה לא מסוגלת? זה כבד. אז זאת אומרת על הקדוש ברוך הוא שהוא ציווה אותך משהו שאת לא מסוגלת לעשות. דיברת לשון הרע לבורא יתברך, כאילו אמרת, האבא הזה אומר לבן שלו, בן 3, להרים 50 קילו. אין דבר כזה בעולם. אני לא מסוגל להניח תפילין, דיברת לשון הרע לבורא יתברך. אני לא מסוגל ללמוד תורה, דיברת לשון הרע לבורא יתברך. הוא ציווה כל יהודי. כל יהודי באשר הוא יהודי חייב ללמוד תורה, פוסק הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה. הכל חייבים בתלמוד תורה, בין עשיר, בין עני, בין בעל אישה ובנים, בין שאינו בעל אישה ובנים, בין בעל איסורים, בין שאינו בעל איסורים, בין צעיר, בין זקן. הולך למות, תלמד. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, אומרים חז"ל, אפילו בשעת מיטה תהיה בעולה של תורה, תלמד עד שתמות. תורה, אתה הולך למות, סוכה שהיא גבוהה למעלה. תמות, תמות, תמות עם דברי תורה, אח שלי. אשריך, אשריך רבי עקיבא שיצא נשמתך באחד. כן. ככה מתים, יהודים. לא כמו איזה גוי מת עם וודקה ביד. אתה תמות עם ספר תורה ביד שלך. אז כשאני מדבר על מציאות, רבותיי, שהתורה מצווה אותנו דברים, היא מצווה אותנו דברים ברורים. והבורא יתברך מעולם לא ציווה על אדם משהו שאינו מסוגל. גם על אדם הראשון שציווה לו חומץ הדעת, הוא יכל לעמוד בזה. אז מה העניין? אז אם ציוו אותך, אתה יכול לעשות? אנשים באים ואומרים, אני לא מסוגל לאכול, שטויות! שטויות!